שלום, אני פטל וברוכים השבים לפוקימון אדום אש. פעם שעברה הסתובבתי פה בדרכים חדשות והגעתי לעיר חדשה לבנדר. אני אסתכל שנייה על המפה. את המקום הזה פספסתי, אני לא בטוח איך אני מגיע אליו. ואם אני אמשיך פה אני אגיע לעיר הזאת שלא הייתי בה, ואם אני אמשיך למטה אני אגיע לסנורלקס שחוסם את הדרך. אבל לפני שאני אעשה את כל ההמשכים האלה, אני אכנס לבניין הזה, שהוא נראה לי בית קברות של פוקימונים. באתי להתפלל לקלפרי ש... לזכר קלפרי זיכרונו לברכה שלי. פספסתי משפט אחרון, לא משנה. באת לכאן כדי לתת את הכבוד שלך? משפטים יש לי לא דרך לתרגם. כאילו הוא אומר את כל הכבוד לך. נראה לי שלי, למה מעטת? אני צ'אנלר, מקשרת. יש רוחות ש... מתכננות דברים לא טובים, אני מרגישה אותם גבוה במגדל הזה. מגדל הפוקימונים נבנה לזכר פוקימונים שמתו, אוקיי. היי. או, היי מרק! היי פטל, מה מביא אותך לכאן? הפוקימון שלך מת? היי, הוא בחיים. אני יכול לפחות לגרום להם להתעלף, בואו נלך. לא ציפיתי לפגוש פה את מרק. ג'וטו ברמה 25. מג'יקאפ, שכחתי שהוא קיים. מידורינו, רמה 26. גפת חול. לא הרבה. גפת קרן. למה הוא עושה לי מתקפת חול כל הזמן? מיטה כפולה? פספסתי בגלל. מיטה כפולה. היא צריך לעשות שוקווייב. אוי יופי, הוא רעל. וואו, לא ציפיתי שהוא יעשה את זה. ולא, לא ממש טוב. כיפת מים? אה, פספסתי. לא, יאללה. מגה פאנץ'. או. קאט. קאט. לא, לא תורכי, למים, למים. מגה אגרוף. וואו, לא מורדתי לו הרבה בכלל. הייתה לו הגנה. מגה אגרוף. לא. אבל אני ממש קצת בגלל ההגנה שלו. טוב, אני אלמד ממך.
סייבים. עכשיו אנחנו נוסיף פיג'יוטו שמורעל וכוסס. מי? ראול. מה אתה מפחד ממנו? יופי. עכשיו גם הוא מציג את אברה. וולבל. כוח סוטי. כדבר על הרמה 30. ראיית העתיד, מה זה עושה? שתי תורות אחרי שזה תור זה משתמש. היריב מותקף. עושים את זה במקום בלבול, אני לא משתמש בבלבול בכלל. מה? הייתי קל עליה נגדך. מה המצב הפוקדה שלך? אני תפסתי קיובון. אני לא יכול למצוא מרו גדול יותר. שגדול יותר. איפה הם יכולים להיות? אני בטוח שהם בכלל, שלא נשארו בכלל. טוב כזה שאני אלך, יש לי הרבה להשלים שאני אוהבך. נפגש אחר כך. טוב, הפחמים שלי לא במצב בריא כל כך. שמזכיר לי, יש לי... מה המצב הפוקדה שלי? אתה יודע, לא. חסר לי חד עד שאני אראה את המתנה שהאיש הוא רוצה לתת לי. וואו. מישהו שהבטיח לי מתנה אם אני אהיה לי 30, אם יהיה לי 30 פוקימונים שיש לי... עליהם, את כל המידע בפוקדה. אופס. וואי, למה אי אפשר לחוץ פה? בטח היא מאמנת, נכון? לא. אפילו אנחנו לא יכולים לזהות את הרוחות הטועות. טועות בטף. סילפסקופ יוכל לחשוף אותם, לא יודע מה זה סילפסקופ. רוח רפאים. פתאום, אי אפשר לזהות אותם. אין רוח. תלך מכאן, תלך מכאן. נראה לי שהם לא מאפשרים לי להילחם נגדו פשוט. חבל בריחה. מה הולך כאן? המקשרת הופ. גסלי.
קללה. מה הקללה הזאת עושה? לא כל כך שווה לו היה להשתמש במתקפה הזאת. הוא הוריד לפיקאצ'ו קצת חיים ולעצמו את חצי מהחיים שלו. פיקאצ'ו רמה 25. ניצלתי. זה כאילו הרוח... הרוחות... אפשר לזהות אותם עם סילק סקופ. Which is what? חפץ? יכול להיות משהו שאני יכול לקנות בו? יש חנות בעיר הזאת בכלל? בוא נראה, אולי יש משהו בעיר הזאת. בחוץ אני אלך לה. בסדר. אולי יש לזה איתן סילבסקופ? אולי זה מה שהיה... העוזר של פרופסור רוקי רוצה לתת לי. סילבסקופ יעשו את הכל בשביל כסף? לא. אולי מישהו באחד הבתים? מר פוג'י, אולי מר פוג'י ייתן לי את זה. דברים לפוקימונים, אולי אני יכול פשוט לקנות את זה. לא נראה שאני יכול לקנות דבר כזה. מחפש חפץ שיעלה את המצב של הפוקימונים שלי. מאוד אפקטיביים על קללות במהלך, לא על קללות, במהלך קרב אחד. X התקפה, X הגנה, X מהירות ו-X מיוחד, זה מה שאני מחפש. איפה אני יכול להשיג אותם? קנית קצת רווייב, הם מכין פוקימונים שהתעלפו. ומאמן. צמד מאמנים יאתגרו אותך עם שני פוקימונים באותו זמן. אם זה קורה, אתה צריך גם לשלוח שני פוקימונים. לא ידעתי שבאדום אש היה את זה. אז הניחוש שלי זה שבעיקרון רוצים שאני אחזור לכאן כשיהיה לי את הסילף טינג אנג'י כזה. שלום, כן, אני זוכר את האיש הזה. כן, שמתייחס לכינוי של הפוקימונים שלך. כן, זוכר, דיברתי איתה. טוב, אז בינתיים אני אמשיך בבניין הזה, אולי אם אני אנצח את כולם אני אקבל את הסילף קוד הזה. עוד גסטי. לא, קילר אותי. לא. רוח. בדיוק עולה ל-25. מה אני עושה? סליחה. השתלטו עליי. ביגון.
תסתלק רוח ושעה. פטרישה. גסלי, או מה זה אפשר? עכשיו הוא יקלל אותו. יש קרן בלבול. מבולבל. תפגע בו? כן. עכשיו הוא משתמש בתנובה. זה היה מיותר, חבר. ויש לי כפר לרמה 19. סילקתי את הרוח. האחרים שמעליי גם הם בטח... רדופים, רדופות. תהיה מכולל יחד איתי, הא-הא-הא. שתה. שני פוקימונים. גסלי. פיג'י אותו. ספייט, מה זה? הוריד את... מה שלא לא, לא שמתי לב, הוריד משהו של פיג'יוטו ל3. יצאתי מהבלבול. או! מכה קריטית. אנחנו לא יכולים לזהות... למצוא את הזהות של הרוחות. אליקסר. רוח רפאי, אי אפשר לזהות אותה. יטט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 ט
כמובן. רוחות לא, וואה. גסלי כמובן. עכשיו הוא יקלל. התלבטתי אם יקלל או יבלבל. תפגע בו. לא. עכשיו הוא יקלל. לא הבנתי מה זה, זה אמור להיות הלשון שלו כאילו. תפגע בו, שלפחות אני אנסח ו... יש. אני בטח הייתי, חלמתי. אה, חשבתי שאולי זה יהיה לה קצת רחוק ממנה. הא, לא תוכל לנצח אותי. שאותי. עוד גסלי.
לא פשע גסלי. נראה לי שפיג'י אוטו ימות עכשיו. ביי פיג'י אוטו. פיקצ'ו. שפוקימונים שעזבו אותנו יוכלו לנוח בשלום. עוד רוח נופעים. אווייקנינג. גריט בול. מעניין. אני יכול לסקר את התמונה? זה לא ידעתי זה. בוא נראה. פה יש את המערה שהוביל אותי בחזרה לכאן איכשהו. נכון? פה יש את הסנורלק, אני פשוט מנסה לבדוק מה פספסתי. הדבר הזה אני מושג מה זה. פאוור פלנט הזה. כי מכאן לא נכנסתי למנהרה שהוביל אותי לכאן, אז אני מושג איך אני מגיע לכאן. את העיר הזאתי לא הייתי בה, את העיר הזאתי לא הייתי בה, כל החלק הזה מן הסתם לא הייתי בו, פה לא הייתי. אז אני חושב שמה שאני אעשה אחרי שנגמור את המגדל הזה, אני ארד למטה. אם עדיין יהיה פה את הסנורלקס, אז אני אלך בחזרה לכאן. אנסה לקבל את המתנה הזאתי מהפרופסור הזה. ואז אני אלך לעיר הזאתי, לכאן, לכאן. אבל בינתיים פה נגמר המשחק שלי. פעם בה אני אמשיך במגדל הזה. אני אגיע כנראה לראשו. בינתיים אל תשכחו להגיב, להירשם לערוץ, לשתף את הסרטון. ויאללה ביי.